ספר והסיבה בסופו של דבר מוצאם העדתי. ניסיונות של הרגע האחרון למצוא פתרון מסתכמים לפי שעה במעט מדי, מאוחר מדי. הנה דיווחה של כתבתנו פז שוורץ. פחות מ-24 שעות לתחילת הלימודים ולתלמידים מהקהילה האתיופית בפתח תקווה, עוד אין אפילו בית ספר אחד שמוכן לפתוח בפניהם את שעריו. הם לא רוצים שאנחנו נלמד איתם, הם לא רוצים שאנחנו נשבים עם הילדים שלהם. אלמו אמור לעלות מחר לכיתה ד' והוא עוד מודאג. רוצים שהם יהיו נפרדים ואנחנו נהיה כאלה, לא חכמים וכל זה, והאלה, הלבנים יהיו כאלה חכמים יותר מאיתנו, אבל אנחנו לא נוותר אף פעם. עשרות מהמפגינים בני הקהילה האתיופים הגיעו לכאן לרחבת העירייה, חסמו את הכניסה לעירייה במחאה. אנחנו רוצים להתחיל ללמוד מחר כמו שאר תלמידי ישראל. המפגינים הזוהמים נתקלים בחומה של שוטרים, ביניהם נאג' פאק, שוטר יס"מ בן הקהילה האתיופית, שנאלץ במשימה כפוית טובה להגן על העירייה שמסרבת להכניס ילדים אתיופים לבתי הספר. במקביל בכנסת באותה השעה מתכנסת ועדת החינוך. פתחה פה שנים גזענות באין מפריע. שר מתעקש שלא לוותר לבתי הספר הפרטיים שלא מוכנים לקלוט את התלמידים האתיופים. זאת קליטת העלייה במדינת ישראל בשנת 2009. בית ספר שהוא בעיניי סוג של גטו. הוא הציע שבתי ספר חילוניים יקלטו את התלמידים, אבל הרבנים הראשיים מתעקשים שמדובר בילדים שלא עברו גיור, וגם בבתי הספר החילוניים הילדים האלה לא רצויים. הידיעה הזו מחלחלת למפגינים בשטח, וברגע אחד הכל מתלקח. המפגינים הזוהמים חוסמים את מרכז העיר ומתעמתים עם עשרות שוטרי יס"מ. כך נראה היום בצהריים מרכז העיר פתח תקווה. בימים האחרונים נראה שכל המדינה מסכימה עם המאבק של התלמידים האלה, רק שבאורח פלא פתרון עוד אין. הסוגיה המקוממת הזאת של התלמידים האתיופים בפתח תקווה מעסיקה את חדר המצב של משרד החינוך. פז שוורץ מצטרפת אלינו משם. מה הפשרה שמוצעת היום? כן, אז אנחנו נמצאים בחדר המצב, ובדקות האחרונות הכריז שר החינוך שהושגה פשרה גם בפתח תקווה, ואותם 100 תלמידים אתיופים יוכלו לחזור מחר לספסל הלימודים. בשעות האחרונות התגבשה איזושהי פשרה. נציגי החינוך בעיריית פתח תקווה, ראש העיר ושר החינוך ישבו יחד עם נציגי העדה האתיופית, והם גיבשו איזושהי פשרה שלפיה כ-38 תלמידים בני העדה האתיופית יקלטו באותם 3 בתי ספר פרטיים שסרבו עד כה לקלוט אותם לשורותיהם. כך השנה ובשנה הבאה עוד 18 תלמידים יקלטו בשורות אותם בתי ספר פרטיים. וכמו כן נקבע מפתח שיבוץ. עד כמה שזה נשמע מוזר כשמדברים במונחים של תלמידים, על כל 3 תלמידים אתיופים שיגיעו לבתי הספר הממלכתיים דתיים בפתח תקווה, יקלטו עוד 2 בבתי הספר הפרטיים. עד כמה הפשרה הזאת תחזיק את גלי העלייה הנוספים לא ברור, אבל זו הפשרה שמושגת היום לקראת שנת הלימודים, וגם התלמידים האתיופים יוכלו לחזור לספסל הלימודים. תודה רבה.